הזחל ומגבע את הפלא. כתבה ריקי זקן. בקצה ההר, במקום סודי ונסתר, גר לו זחל ירוק בפטריה אדומה. מגבעת לראשו, מגבעת פלא קסומה, המרפאת כל הרגשה, מגבעת סגולה. כועס ואדום, הגיע גד אל הזחל, המגבעת הפכה לאדומה. גד על המגבעת הניח ידיים, עצם עיניים וספר בלב עד 10. ואפלה, איזה פלא, הכעס נגמר, המגבעת שוב סגולה. עצוב וצהוב הגיע ערן אל הזחל, המגבעת הפכה לצהובה. ערן על המגבעת הניח ידיים, עצם עיניים וספר בלב עד 10. ואפלה, איזה פלא, העצב עבר, המגבעת שוב סגולה. חיוורת ולבנה הגיע נוגה אל הזחל, המגבעת הפכה ללבנה. נוגה על המגבעת הניחה ידיים, עצמה עיניים וספרה בלב עד 10. ואפלה, איזה פלא, הבכי נגמר, המגבעת שוב סגולה. בודדה ושחורה הגיע מור אל הזחל, המגבעת הפכה לשחורה. מור על המגבעת הניחה ידיים, עצמה עיניים וספרה בלב עד 10. המגבעת היבבה, המגבעת הסתובבה, סגול צהוב לבן, סגול צהוב לבן. ואפלה, איזה פלא, כל החברים כאן. בקצה ההר, במקום סודי ונסתר, גר לו זחל ירוק בפטריה אדומה, והוא עורך היום מסיבה לכל מי שבא.